אז שלום לכולם, פרק 6 של אספנות מודרנית, ברוכים השבים, אני מקווה שכולם בסדר וקצת חוזרים לשגרה ומתרגלים חזרה ליום יום שלהם. פרק שמח, פרק כיפי ממש היום, זה PSA Reveal, לפני חודשיים וחצי, שלושה, שלחתי 154 קלפים ל-PSA ולמרבה ההפתעה הם חזרו עכשיו, הם היו אמורים לחזור ביולי בכלל, כזה באמצע המונדיאל, אז כזה קצת חששתי ופתאום אני קולט שכזה זה מוכן, הלילה ראיתי את זה, אמרתי נעשה פרק ונחלוק איתכם את הציונים, אז מה שנקרא without any further ado אנחנו נתחיל את הריביל. אז מבלי לעשות ספוילרים, אני די מבסוט מהסאבמישן הזה, יש לקחים שאני אדבר עליהם בסוף, אתם תבינו את זה גם לבד מה הלקחים שלי, ויש כמה הפתעות מאוד גדולות לטובה, קצת אכזבות אבל כרגיל, זה לא חדש בסאבמישנים האלה. יאללה, בואו נתחיל. אז דירגתי המון, 2016 סלקט, אז זה הגוור, זה הראשון, ממוספרים ל-20 קמו, אז זה PSA 8, הבא בתור זה וידל, לדעתי פופ 1, PSA 10, אחלה, מבסוט על זה ממש, חמאס רודריגס, או ג'יימס רודריגס לאמריקאים, PSA 9, באסה קצת, כי הוא מאוד שכיר רודריגס, אבל עדיין קלף מגניב לאללה. הבא בתור, גריזמן, אנטואן גריזמן, יקיר האובי, ב-PSA 10, אני מבסוט. קלפים אוהבים מאוד אגב, קשה לדרג אותם, אז אחלה דבר. ולוקה מודריץ' שזוכה לעליית מחירים מאוד משמעותית בהובי לאחרונה, אני ממש מבסוט לזה גם, אז PSA 10 גם על הקלף הזה. הבא בתור זה לואיס סואריז, שגם הוא ב-PSA 10, אז יש לנו פה הצלחה ממש על ה-2016 סלקט הזה. הלאה, פוגבה. אני יודע שזה שמות לא גדולים, אבל זה כן בקלפים הנכונים הם מאוד מאוד שכירים. ב-PSA 10 ל-20 פוגבה, early panini years, לפחות בכדורגל זה אחלה דבר, מבסוט. קשה לי להעריך בכמה דברים האלה ימכרו, אבל אני מאמין שזה רווח מאוד יפה, כי קניתי אותם ב-10-20 דולר לאחד, כאילו משהו כזה, המודריץ' זה הכי יקר וזה 40 דולר, אני חושב, אם אני זוכר נכון. אני בווידאו הבא נשתדל לעשות עוד איזה שורט שיעשה סיכום כללי, כי יש פה הרבה על מה לעבור ולא ממש הספקתי, אני מקווה שנספיק להגיע לזה. הלאה, קלף הבא, קריסטיאנו, קראנו, הגוט ל-PSA 10, national pride, מבסוט על זה ממש. יש פה עוד קריסטיאנו, PSA 9, Select Few, גם זה בייס, זה לא ממוספר, אבל גם די מבסוט על הציון הזה, זה קצת, הבא בתור הוא קצת אכזבה, PSA 8, זה כאילו, ציפיתי לי יותר, זה היה נראה ממש טוב, אבל קשה להתלונן. לא דרגו את הקלף הזה, את הסטיקר הזה, וזה כאילו עכשיו, יש פה איזה רן של כמה סטיקרים, אני לא מאוד מבסוט מהם, ואולי זה המסקנות שכזה חשבתי לדבר עליהם בסוף, אבל אני לא מאוד מבסוט מהסאבמישנס של הסטיקרים. הרבה מהם PC, אז אני כאילו, אז אחלה, אבל יש הבדל גדול מאוד בין מה אני חשבתי שהם יהיו מבחינת ציונים, לבין מה בסופו של דבר הגיע. למשל, זה היה נראה לי פיקס, והם לא דרגו את זה בכלל, כי כנראה שם איזה בעיה. נעבור לסטיקר הבא. שזה גם טוטי רוקי, אני ציפיתי ל-6 או 7, וזה 4, כאילו אני way off על הסטיקרים, וזה נכון לכל אחד מהם, כאילו, תכף נראה. עדיין קלף, זה PC לגמרי, וזה בג'ו, 5, ציפיתי פה גם לאיזה 6-7, לא מה שקרה, יש לנו פה עוד בג'ו, שנה שנייה, גם היה נראה סופר קלין, אבל 4, אוקיי. מרדונה, 5, גם סופר קלין, כנראה שאני פה בברייק איבן על ה5 הזה. זה היה עליו מלא סריטות, כאילו אני ציפיתי ל-2 או 3, וזה 6, ואין לי מושג איך, אני כאילו כל כך לא מבין מה קורה עם הסטיקרים האלה, זה כאילו נורא קשה. either way 6 זה מרדונה שנה שלישית אם אני לא טועה, מאוד מבוקש, אני ממש מבסוט על זה, זה כנראה PC. וזה רוברטו בג'ו, שנה שנייה או שלישית, גם ב5. R9 במרלין 1999, סט איקוני, PSA 8, ציפיתי פה ל9, לא חשבתי שיהיה פה 10, אבל גם עם 8 אני מבסוט. נמשיך הלאה.
זה מסי 2011, כאילו כל דבר מסי זה כזה, למרות שהערכה פה ל-PSA זה $30, יכול להיות שהם פוגעים פה או לא, ואני לא בטוח, אבל בכל אופן, כל דבר מסי זה כזה מבחינתי כרגע שווה לדירוג, אז גם זה ביניהם. PSA 6, זה PSA 8, זה כזה זה קלף פלסטיק שקוף, מגניב לאללה, ופופ נמוך יחסית, מאוד קשה לדירוג, מבסוט על PSA 8, נראה לי גם פה יש איזה רווח קטן. PSA 7, 2012 מסי, גם אחלה קלף, ציפיתי פה טיפה יותר כי הקלף היה די נקי, אבל PSA 7 אני מניח שזה פייר יחסית לקלף בין 15, זו הייתה אכזבה, כאילו פה ציפיתי ל-7, ממש קיוויתי ל-7, למרות שיש לי את הקלף הזה כבר ב-7, זה עונה לו שנה שנייה, שנה שנייה שלישית, תלוי, מסתכלים על זה. כן, זה היה נראה קלין, אבל כאילו כנראה שהבעיות פה לא יודע למה הוא לא נותן להגדיל את זה פה, בוא ננסה שנייה לעשות זום אין, לא משנה. בכל אופן, כנראה שהבעיות פה בפינות הם גזרו את דינו של הקלף הזה, כנ"ל על הבא. גם פה היו פה הרבה בעיות, אבל קיוויתי שזה יהיה יותר מ-4, גם זה הייתה קצת אכזבה מבחינתי. לא סוף העולם, כי שילמתי בהתאם, אבל קיוויתי לציונים הרבה יותר גבוהים, מ-4 ו-5, ציפיתי ל-6 ו-7 במינימום, אבל זה לא המצב. לא נורא, ממשיכים הלאה. רמוס, 2014, קולומץ', פה קיוויתי ל-9, סט סופר קשה לדירוג, באמת, גם זה וגם הקלף הבא שתכף נעבור אליו, שזה נני, גם הם היו נראים, כאילו הפרונט היה נקי לחלוטין, בלי שום סריטה, בלי שום כלום, הסנטרינג היה נראה סבבה, מאחורה כאילו בקושי ראו בעיות, גם פה קשה לי לראות בעיות עכשיו, אולי, לא יודע, אולי זה מסוג הדברים שכזה מפספסים, אבל כן, סט קשה לדירוג, PSA 8 על שניהם, אחלה קלפים בלי קשר, אבל ציפיתי לי יותר. פה ה9 היה נראה לי מאוד הגיוני, מסי 2014 בייס, אחלה, מבסוט לזה ממש. זה היה בנגר ענקי, זה רונלדו 2014 ל-149, אריאל אסולט, PSA 10. זה כאילו, כל דבר מהסט הזה ב-PSA 10 זה בום, זה בוננזה, ופה ספציפית 2014 לרונלדו קולר מאץ' 149, הכל פה כאילו ממש מבסוט. השניים הבאים גם מאותו סט, גם 149, גם רונלדו, עם ציונים הרבה פחות גבוהים, אבל כן, זה אחלה דבר. קשה לי להעריך את זה, אבל אני מניח שזה באזור בין $1,500 ל$2,000, אני מבסוט. דבר הבא, נטפיינדרס, פה הייתה בעיה, פה ידעתי שזה יהיה 6, כאילו לא היה לי ספק, אני עדיין רציתי לדרג כדי שכאילו אני אוכל לקוות ל7 או להזיז את זה עם הציון נמוך יותר, לא סט שקשה להזיז. נטפיינדרס הייתה פה איזו נקודה שכאילו בולטת ואז היה ברור שזה או 6 או 7, נתנו 6, make sense. World Cup Stars גם, רונלדו, PSA 7, יש לי את הקלף הזה כבר ב-PSA 7, אז אני לא צריך אותו, אז זה יימכר, אבל either way, קלף מדהים, ממש מבסוט גם על הציון, כי לא ציפיתי למשהו יותר מזה, אז אחלה. Revolution, מסי, סטארגייזינג, לא מהדברים הסופר נדירים כאילו, אבל עדיין יופי של קלף, יופי של ציון, ממש מבסוט, כל דבר מסי PSA 10 בשנים שלו בברסה זה אש, וזה לא יוצא דופן, אז אחלה. זה נאמר ל-100, כאילו גם PSA 10, ההצעה פה של PSA היא $55, לדעתי זה הרבה יותר נמוך ממה שזה אמור להיות, אבל מבסוט על זה ממש, כאמור ממוספר ל-100, אתה אמור להיות רשום פה איפשהו לדעתי, או שאני מבולבל ומוספר ל-100 זה הבא בתור. טוב, תכף נבדוק את זה. בכל אופן פוליסיץ' גם, זה נחשב כזה רוקי, אז יש לו שוק משוגע לפוליסיץ' למי שלא מכיר. מבסוט על הציון הזה, לדעתי 2016 זה רוקי שלו, אבל עדיין. אנשים משקרים על רוקי all over the place, אז גם אנחנו לא, אני גם לא אעשה את זה בצורה שונה פה. either way, נמשיך הלאה. למולר גם, זה גם מוספר ל-100 לדעתי, PSA 9. כן, אני מוספר להם, בטח אני פספסתי שם את המספור. either way, PSA 9, מבסוט על זה, זה אחלה. סטארגייזינג, אסטרו, רונלדו, PSA 10, מאוד קשה לדרג את הסט הזה. או לא יודע מאוד קשה, אבל מאוד קשה למצוא קלפים במצב טוב רו, כי כבר הכל כזה נחטף, נעלם.
אז אני מבסוט על הציון הזה, זה PSA 9 גם, קשה להתלונן, אחלה קלף. זה ממש קיוויתי שזה יהיה 10, זה מסי PSA 9 גם מהסט הזה, לדעתי, טוב זה לא ממוספר, אבל כן איזושהי וריאציה אינפינית. קלף יפהפה, חבל שלא PSA 10. הלאה. זה שאוט-אוט לאורן, האהוב ליבי, PSA 10, הוא מכר לי את הקלף הזה, יותר נכון, התחננתי שהביא לי את זה משיפ מי קארדס, הביא לי, יצא 10, אורן, זה אליך, תודה אחי. 2021, פריזם רונלדו אורנג' מוג'ו, זה לא ממוספר לדעתי, אם זה היה ממוספר זה היה הרבה יותר $400 שמציעים פה, אבל כן איזשהו סוג של שורט פרינט, אני ממש מבסוט על הציון הזה, כי הייתה פה שריטה קלה ביותר, אבל כן ראיתי אותה במיקרוסקופ, מיקרוסקופ, בזכוכית מגדלת שיש לי פה, אז אני ממש מבסוט. אז חזרנו לשנייה, נעלמנו לשנייה וחזרנו. בכל אופן, הייתה פה איזו שריטה, יצא טוב שזה יצא PSA 10, אני שמח שהלכתי ולא ויתרתי. פה ציפיתי ל-10, לא יצא 10, יצא 9, אבל אחלה, עדיין קלף מדהים, עונה ראשונה ביובנטוס, טופס פיינסט, אחלה דבר, מוספר ל-150. טימור, שאוט-אפ לטימור, גרין באפלס רמוס, PSA 10, עשינו טרייד על הקלף הזה, אני ממש מבסוט על הציון פה. 7, פה ציפיתי להרבה יותר, כאילו הקלף היה נראה פשוט מושלם ולא יודע על מה 7 פה, גם קשה לראות, כאילו, אני לא ראיתי שום בעיה פה, אולי הנקודה הזאת פה מאחור, לא יודע. כשראיתי את זה בעד אני לא ראיתי שום בעיה שתוריד את הציון ל7, אבל it is what it is, לא מתווכח. זה בום, עכשיו כאילו אם 2019 טופ סכום רד ל5 PSA 10, אם זה לא היה גוורו, זה היה כאילו מחירים מפגרים. לצורך העניין, סון לדעתי נמכר ב$2,000 PSA 10. אז הגוורו אני מניח שזה כזה בין 600 ל$1,000. זה קלף מדהים, זה סט מדהים. אני אפילו לא בטוח שאני רוצה למכור אותו למען האמת, אבל נחיה ונראה. קצת התזמון כזה מקשה לשמור קלפים כרגע לפני המונדיאל, וכולם צופים לעליות, או כבר רואים עליות מהמחירים, אז נראה. בכל אופן, ממש מבסוט על הציון הזה. הבא בתור זה קול פלמר, PSA 10 רוקי, קשה להתלונן, ממש מבסוט. אל שעראוי זה 2018 טופ סכום, זה ל-25, אני הייתי בטוח שזה יקבל 10, כי הוא היה פשוט מושלם. לצערי לא, זה לא שחקנים שזה שוק ענק, אבל כאילו זה היה בעיקר מיועד לסט קולקטורס, זה אנשים שאוספים את 2018 טופ סכום, שזה עדיין כאילו, זה סט משמעותי בהובי. כן, 9, אין מה לעשות. I'll take it. 2017 מסי, Lightning Strikes insert, PSA 10. האמת שהיה לי ממש מזל עם ה-Lightning Strikes האלה, ובכללי, כאילו כבר דירקתי המון כאלה שגם של מסי, גם של רונלדו, גם של אמבאפה, וכמעט כולם יצאו 10. זה פשוט סט שיחסית קל לדרג, ואנחנו נראה את זה עכשיו. עכשיו יש פה איזו סריה של 2017 טופ סכום, למעט בל שהיה נפילה משוגעת, החתימה שלו, כל השאר, אתם תראו, ג'מרית, מדהים, בואו נעבור על זה, נראה איך זה נראה. אז התחלנו עם מסי PSA 10, זה, אין לי מושג למה זה קיבל 6, אין לי מושג, לא יודע, either way, 6, בסה, ניקח איזה חתימה של בל 2017, קשה להתלונן שזה, זה, טוב, it is what it is. זה רונלדו בייס PSA 10, אחלה דבר, אחלה קלף, סט אגדי, $250, זה מה ש-PSA מציעים על זה, ובצורה מוזרה איכשהו מציעים פחות על מסי, אני לא יודע למה, אבל בכל אופן גם מסי בייס PSA 10 טופ סכום, נאמר, ממש מבסוט על הציון פה, זה סילבר PSA 10, זה אמבאפה שקיוויתי, זה הקלף הזה, פעם הרביעית שאני מדרג את הקלף הזה, נדמה לי, לא ספציפית הקלף הזה, אלא כמה קופיס שלו, ואני לא מצליח לקבל עליו 10, פשוט לא מצליח, אני מצליח כל הזמן, כאילו 2017 זה סט מאוד מוצלח לדירוג, זה ספציפית, יש לי נחס איתו, זה קשה להתלונן, כי זה קלף שעדיין לא זול, אבל באסה של דבר, באסה שזה לא 10, כי ב-10 זה כאילו, זה הרבה. נקסט.
זה גם מסוג הקלפים שאין להם שוק באמת, לאנזונזי אף אחד לא אוסף אנזונזי, כאילו, או לפחות לא מישהו שאני מכיר, אבל סט קולקטורס כן אוספים את זה, זאת אומרת, אנשים רוצים את הטופס פרום 2017 ממוספרים נמוך, זה ממוספר ל-25, אם אני לא טועה, 25 נכון? כן, ל-25, PSA 10, קשה להתלונן, ממש מבסוט. פיקה, גם הוא, PSA 10 ל-25, אחלה קלף, אחלה סט. נמשיך הלאה, נראה פה עוד PSA 10 עוד רגע, שזה קוואני PSA 10, גם ל-25, 2017 טופס כרום, מעולה. בום, אגוארו, PSA 10, גולד רפרקטור. שוב, אגוארו לא שחקן עם שוק עצום, אפילו אפשר להגיד, יחסית לשחקן שהוא, יש לו שוק יחסית מאוד רדום, אני לא יודע למה, קשה לי להסביר, אבל כנראה שהוא כבר קצת נעלם מהזרקוריים, כנראה סיטי, כנראה, לא יודע מה, לא זכה עם ארגנטינה במונדיאל. בכל אופן, עדיין, זה כאילו מיועד לסט קולקטורס וסט קולקטורס וגולד מ-2017, זה כאילו, זה בוננזה, אני מבסוט. אני אומר מבסוט הרבה, אבל באמת אני מבסוט, זה המצב. יש לנו פה עוד גולד של שחקן מצב שהרבה לא מכירים אפילו, שזה לואיס מוריאל. אם לא שיחקתם פיפה, אני לא יודע אם תכירו, אבל, או אתם עוקבים אחרי הליגה הספרדית באדיקות, אבל PSA 10 גולד, גם מבסוט פה. פביניו חתימה, כן, אחלה, PSA 9. היו יכולים לפרגן ב-10, אבל לא קרה. הלאה. עכשיו יש פה רן של טוב, זה לא עכשיו, אנחנו כבר באמצע הרן, אבל יש פה עכשיו הרבה ירוקים. גרס בל, PSA 10, 99, יופי של קלף. מרקו רויס, PSA 10, 99, חתימה. סילבה, PSA 10. קייל ווקר, חתימה, PSA 10, זה פשוט סט מדהים. פטריסיו, כן, שילמתי עליו גרושים, PSA 9, לא מפסיד פה יותר מדי, לא נורא. הרי קיין, PSA 10, אני ממש מבסוט על הקלף הזה, אני לא חשבתי שהוא יקבל 10, כי הייתה שם איזה בעיה בסרפס, אז הפתעה לטובה. כן, אחלה. גם המחירים שלו עלו, גם כאילו ביירן וגם אנגליה, יש פה הרבה פוטנציאל לקלף הזה. נאבס, PSA 10, גם שוב לסט קולקטור זה פחות מאשר קבוצה או שחקן מסוים. קאגאווה, פה קיוויתי ל-10, אבל לא נורא, PSA 9, אחלה. יאן אובלק, PSA 10. דייגו קוסטה, PSA 10 גם, זה 99. עוד קייל ווקר, רפרקטור, 99. גרין רפרקטור. פביניו, 99, PSA 10. הומלס, 99, PSA 10. ויש פה עוד אחד לדעתי, כן, הנה, PSA 9. היו יכולים לפרגן פה בעוד איזה 10, אבל לא נורא. ג'קו גם עם PSA 9. סאול עם PSA 10, 99. פביניו, PSA 9. 2 מתוך 3 פביניו, PSA 9, 1 PSA 10. קורונה, PSA 10. קסיאס, PSA 10 ל-99. עוד אחד, PSA 10 ל-99. ומגרגור, PSA 10, גם זה בעיקר לסט קולקטורס. האמת שגם הקולר מאץ' פה מדהים, אז כיף לראות. עוד אגוארו, PSA 10, 150 לדעתי, הכחולים. ניין גולן, לא יודע כמה צפנים יש לו, אבל זה קלף אני מת עליו בזמנו, לפחות על כמה גזור הוא היה. PSA 10, אובלק, PSA 10 נוסף. קסיאס, עוד PSA 10. היה לי מזל עם הקסיאסים פה. עוד ניין גולן, PSA 9. יש לנו פה טרסטייגן, PSA 10. ופה יש עוד אגוארו, PSA 10. זה כבר 250 לדעתי הסגולים. עוד קוסטה, PSA 10. חואן מטה, PSA 10. ללאנה, PSA 10. נאמר, PSA 10 ל-250, קולר מאץ', קלף יפהפה. עוד אגוארו, PSA 10. אגוארו, לא שמתי לב אפילו, הוא עף שם, חבל הזמן, טוב, מעולה. מודריץ', PSA 10.
ועכשיו סיימנו עם 2017 כרום, ואומרים לנוביליטי, יש פה גם כמה בנגרס, ולדרמה PSA 10 ל-20, זה קמפס PSA 10 ל-75, ולדרמה שוב PSA 10 ל-75, ודווקא את המרדונה נתנו לי פה 9, זה היה יכול להיות 10, זה היה איזה שטויות, באמת. הנרי PSA 10 ל-75, קנברו גם 75 PSA 10, מנואל נויר גם 75 PSA 10, עוד מנואל נויר, הפעם זה ל-99 PSA 9, ועכשיו אנחנו סיימנו עם הנוביליטי, עוברים לטראבל, מסי PSA 7, אני ממש מבסוט, לא ציפיתי למשהו אחר, סט קשה, אולטרה קשה לדירוג, כן. וויה, כאילו הנחתי ארצות הברית וזה, עוד מעט מונדיאל, קיוויתי פה קצת יותר מ7, אבל זה לא המצב, לא נורא. We'll take the L. יש פה שתי דימריה, לדעתי שניהם PSA 9, PSA 9 ו-PSA 8, גם, בסדר, זה קצת קשה כאמור. תיאגו סילבה, PSA 9, עוד אחד PSA 8. בופון, PSA 9, זה פשוט סט מדהים, כמה שהוא קשה לדירוג, הוא פשוט כל כך יפה, להחזיק את זה ביד, זה וואו, באמת. אם לא יצא לכם לראות, אז בהזדמנות נשב ונראה, וזה מדנס לחלוטין, לקבל 10 על גולד טראבל, למרות שזה לא איזה שם גדול, זה אינסיניה כולה, וואו, קשה לי להעריך כמה זה שווה, אבל היו מחירות של טראבל, זה ל-10 אם אני לא טועה, המספור פה, אם אני לא טועה, ל-25, סליחה, היו מחירות של גולד במעל $1,500, אני לא יודע אם סיני הוא מישהו שמסוגל לתת מספרים כאלה, אבל בכל אופן, טירוף. קוואני גרין, פה דווקא קיוויתי לטיפה יותר, אבל 8 גם, בסדר, ניקח את זה. פה אני מנסה להרכיב ריינבו של רונלדו במרלין 2020, אז יש פה כמה שדירקתי, כל זה PC בעיקרון, אז PSA 9, PSA 9 ו-PSA 10 שזה אחד גדול, זה ל-25, אז אני מאוד שמח. מוסיאלה, PSA 9, קיוויתי ל-10, לא קרה, הנה PSA 10 פה, עוד PSA 9 פה, שאין לי מושג למה PSA 9, זה היה כאילו סופר קלין. הרבה פעמים ההבדלים בין PSA 9 ל-PSA 10 פשוט לא ברורים לי, כאילו, במיוחד אחרי שאתה מחזיק את הקלפים בידיים ומנסה לבחון אותם. ציפיתי פה ל-10, it is what it is. מנצוקיץ', 2015, גולד, זה מסוג הדברים שפשוט קשה להשיג. הייתי חייב את זה מדורג כדי שזה יהיה לי, לדעתי אני משאיר את זה ב-PC שלי. לא כי זה איזה שחקן שאני מאוד אוהב, כאילו, זה, אבל בנבחרת קרואטיה, הרבה זיכרונות, זה סט שאני מת עליו, 2015, דנרס, וכן, פשוט יפה. אז כיף שיש לי את הקלף הזה, אולי נמכור, אולי לא, נחיה ונראה. יש פה עוד מאותו סט, רקיטיץ', PSA 8. רמוס, אופטיק אורנג', יופי של קלף, גם שאוט-אוט לטימו, זה חלק מהטרייד, PSA 10. מודריץ', רד וילוסיטי, קניתי את רונלדו רד וילוסיטי גם, אותו סט בדיוק, PSA 7, השבוע נעלה את זה לעמוד אינסטגרם שלי, אני ממש מבסוט על ה-10 הזה, זה סט יפהפה. מסי, 2016 דנרס, זה כאילו בייס, זה גולד, זה לא ממוספר, אבל זה גולד, בגדול זה בייס. והסכומים שהקלף הזה ספציפי נמכר בו, זה פשוט לא נורמלי. לדוגמה, הנה, PSA 10, ההצעה של PSA זה $300 כמעט. וזה קלף, נדמה לי שקניתי אותו באיזה $15 או $20. קשה לקבל פה ג'ם, כאילו, קשה לקבל את ה-10, אבל וואו, זה לא נורמלי המחירים של מסי. רונלדו PSA 9, $80, גם יופי של הצעה. דה בריינה, PSA 10, גולד, זה לדעתי ממוספר ל-10, או ל-5 או ל-10, זה 2018 דנרס, לדעתי זה ל-10. סוארז ל-5, PSA 10, גם סוארז לא איזה שוק ענק, אבל איזה כיף של ציון, איזה כיף של סט, וממוספר כזה נמוך, אי אפשר לטעות. מרקיניוס, 2022, גולד, PSA 10, וורד קאפ פריזם, גולד, מי יכול להתווכח עם זה? זה יופי של דבר, מבסוט.
רמוס, national pride, סוג של color match, לא בדיוק. קצת מוזר ה-national pride הזה עם התבליט הזה של המדינה, כאילו יש חלק שזה נראה יפה, עוד, נגיד עם ספרד זה עוד נראה סבבה, עם ארגנטינה זה נראה קצת מוזר, עם ארצות הברית זה קצת נראה מוזר, לא יודע, אני אוהב את זה, זה כאילו סט כיפי, אבל ספציפית ה-national pride הזה, לא יודע, PSA 10, אוהב את זה. קיוויתי פה 10, ממש מתבאס איזה 8, אני לא מבין איך זה 8, אבל וואו, איזה קלף ואיזה באסה. יש פה גם עוד אחד של רונלדו, גם אדום, גם, תכף, אני לא אעשה ספוילר, תכף נראה. נאמר, גם זה, אני לא מבין איך 9, אבל טוב, it is what it is. PSA 10, נאמר, זה, האמת שזה קלף מאמן, הקלר מאץ' פה פשוט בולט החוצה בטירוף, וגם בתקופה שנאמר רלוונטי, כיף לראות. עוד נאמר PSA 9, עוד נאמר PSA 10, בלו פריזם. רמוס PSA 8, אורנג' גם פה, אין לי מושג למה, אין לי מושג, פשוט אין לי מושג. כאילו, הפרונט היה פלולס, ומאחורה אני לא רואה פה שום מישהו, אולי, לא יודע. בכל אופן, 8. מסי, סילבר פריזם, PSA 10, איזה כיף. רונלדו, צ'קרבורד, קיוויתי ל-10, 9 גם טוב. זה עוד סט שאני מאוד אוהב, הרבה אוהבים, לא רק אני. סלקט 2017, זה פילד לבל, קופר, קסימירו, לא שם ענק מן הסתם, אבל לא שם ענק באובי, אבל כן שחקן ענק, אבל כיף לראות את זה ב-PSA 10, במיוחד במדי ריאל. וידל ל-10, גולד, קיוויתי פה ל-10, לא נורא, PSA 9 גם טוב. דיבאלה, 99, קלר מאץ', אנשים מאוד אוהבים, גם אני מאוד אוהב את ל-99, את הלבן של הסט הזה, גם פה, גם בפילד לבל וגם בהוריזונטל, ממש ממש יפה. בופון ל-49, קופר, PSA 10, ממש מבסוט. אינייסטה, PSA 10, אותו דבר, איזה יופי של קלף. דימריה, PSA 9, קשה לדרג, אני לוקח את זה. דונרומה, זה רוקי שלו, גם PSA 10, לא יודע להגיד מה מצב השוק שלו, אבל כנראה לא מטורף מדי, בכל אופן, יופי של קלף. זה באסה ענקית, כאילו, קיוויתי ל-10 בטירוף, ושוב, היה נראה מושלם, היה נראה כאילו perfectly centered, בלי שום אישו, אז לא מקדימה, לא מאחורה. PSA 9, it is what it is. עכשיו יש פה שורה של ג'ורדנים שזה מאוד עוד כאילו, אני לא מבין למה הציונים כאלה נמוכים, אבל זה מסוג הדברים שכזה אני לוקח לתשומת ליבי, ש-1993 קשה לדרג, כאילו צריך למצוא קלף ממש במצב טוב בשביל להגיע למצב של PSA 10, יש פה כמה כאלה, תכף תראו, גם ג'ורדנים וגם אייברסונים שכזה קצת התבאסתי עליהם, אבל לא נורא, עוד ג'ורדן, PSA 9, 98 ג'ורדן, PSA 8, לא דרגו את זה, אני לא יודע למה. היה נראה קלף רגיל, אין מושג, לא יודע למה דרגו את זה בכל אופן. PSA 8, לא יודע. PSA 9, גם פה קיוויתי ל-10, לא יודע איך זה טוב, בסדר. הג'ורדנים היו פה נפילה קצת, חבל. זה היה קלף שממש התפללתי שיצא 10, היה נקי לחלוטין, זה כאילו קלף שקוף. ולא הייתי אפילו נקודה על הפלסטיק השקוף כאילו, והקלף עצמו היה פלולס, לא יודע איך זה 9, ממש מבאס, ב-10 זה כאילו, אנחנו היינו משוגעים כמו שרק האמריקאים יודעים, לא אצלנו, לא הפעם. אלן אייברסון 2002, גם פה הייתי בטוח שזה 10, זה לא 10. זה רוקי 96, 7, האמת שאני מבסוט מהשבע הזה כי היה לו כל מיני בעיות, אז זה אחלה. לא יודע למה דירקתי את זה, אין לי מושג למה דירקתי את זה, ומגיע לי ה8, זה פשוט מגיע לי, פאק איט. זה לברון ג'יימס, לדעתי נחשב רוקי שלו, וכן, אחלה, PSA 10, כיף. זה היה צריך להיות 10, זה היה צריך להיות 10, אני לא מבין למה זה 9, זה מרגיז אותי, אבל טוב, יאללה. זה סטף קרי, PSA 10, רבולושן, לא, זה משהו מטורף, אבל בכל אופן כיף, וזה עוד קלף שהם לא דרגו לי.
אז זהו, זה הסאבמישן. עכשיו, בנוגע למסקנות, מן הסתם גם אתם תשיגו את אותם דברים. כאילו, סטיקרים מאוד מאוד קשה, מאוד. צריך סקיל שלי עדיין אין, בשביל לנסות להבין מה, או להעריך מה פוטנציאלית הסטיקר הולך לקבל. כי זה פשוט שונה לגמרי מקלפים, וראיתם את זה עכשיו, היו סטיקרים, למרות שהם סטיקרים ישנים, אבל שונה לגמרי. היו סטיקרים שכאילו בידיים היו נראים לי מעולה, הגיע ל-PSA, קיבל 4, קיבל 5, קיבל זה. זה סטיקרים ישנים אמנם, לא צריך לצפות פה לציון מאוד מאוד גבוה, אבל ציפיתי לאיזה 7-8, לפחות איזה פעמיים, וזה ממש לא קרה. אז אני הולך לנסות לעשות חושבים מה אני עושה עם הסטיקרים, אני לא הולך להפסיק לדרג אותם, כי אני מאוד אוהב אותם, וחלק מהם PC, אבל כן צריך פה איזו הערכה מחדש בנוגע לאיך אני בוחן אותם. בנוגע לשער 2017, סט מטורף, טופס רום לדירוגים למי שמתעסק בדברים האלה. סט מטורף כי יש לו הרבה קולקטורים והרבה אספנים, והוא יחסית קל לדירוג, כמו שראיתם. מה עוד היה לנו שם? היה שם נוביליטי, גם אחלה סט, היה טראבלים שקשה לדירוג, אבל יש כמה שהם בלטו. בכל אופן, אחלה סאבמישן, אני ממש מבסוט, מעל 50% ג'ם רייט על סאבמישן שיש בו כל כך הרבה סטיקרים, זה יופי של דבר. הרבה ייצוא למחירה, אם אתם מעוניינים דברו איתי, לא שאני מנסה לקרוא פה משהו, אבל כאילו אם מישהו יש פה איזה משהו שממש נגע אליכם ואתם רוצים, אז דברו איתי. אז ייצוא למחירה, חלק יישארו אצלי, חלק פנאטיקס, חלק eBay, נראה ונראה איך עושים את זה. Either way, זה road to great, ככה אני מתנהל בהובי. זה מתייקר, זה יקר, תנסו למצוא את הדרך הנכונה לעשות את זה. אולי נעשה איזה מדריך שלם על כל הפייפליין, על כל הצנרת של איך לעשות את זה בצורה יעילה ומהירה, אבל צריך לזה קצת מחשבה. בכל אופן, תודה שהצטרפתם, היה אחלה, היה כיף של ריביל, ואני מקווה שנהנתם. תצטרפו בשבועות הקרובים, בימים הקרובים יהיה פרק נוסף של טימו ושלי, ממשיכים מכל הכוח. להתראות לכולם.